קורה? אנחנו כאן בסרטון ברודסטארס. למה זה עשה לי את זה? מישהו יכול להסביר לי? טוב, אני לא יודע מה זה הדבר הזה. בום, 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 בום. אני גרוע במפה הזאת. למה? מי שם לי אותה בכלל? ומי מרביץ? בטח מרביצים מהצד השני. אוקיי, יאללה, נשאר רק ללכת לבוס. אני יודע שזה סרטון משעמם, אבל חכו. פרפר בא לי להיכנס לפה, בושות. אוקיי, זה פגע בו לפחות. עכשיו סוגר את הדלת בלי פרפרים בבקשה. למה? איך כזה קטן יכול להרוג אותי? כזה קטן, כזה הרג אותי. טוב, אולי בגלל שם. שפיד אחד, one שפיד אחד, one שפיד אחד, one שפיד אחד, אחד. אנטלטיקה, איך שלא קוראים לזה, לא יודע. ליאון טיפש, או שזה סקוויק, לא זה ליאון, כי ראשיתי את ליאון. למה לא בחרתי או את אדגר או את מיקו? סתם אני את מיקו, אני סתם אמרתי למה לא בחרתי אותו. הוא יכול לקפוץ, אז בגלל זה הוא די טוב במפה הזאת. איג'יק, מה שאת אומרת? מה, עכשיו הולך להשתגע לפה דינוזאור? טוב, בינתיים שכולם עסוקים בלהרוג אותו, אני אהרוג להם את הטבע. היהי. גופתי המתה. עוף מכאן כבר. כולם עליי. הצילו. תילחמו, תהיו עסוקים במלחמה שלכם. יא בום. פרנק, היה לו אולטי. הוא היה יכול להרוג אותו. רגע, פרנק הוא איתם. לא משנה. שלל. בום. הרגתי. בוא זרם שם. זה כאן. נו בעלה מלאגו קוקו זם פופו זם שם. שיחקתי איתו פעם אחת והפסדתי, ושיחקתי בפעם השנייה וניצחתי. אפשר לבחור בכל ברולר שאתה רוצה. קולך, אבל זה רק הברולרים שיש לך. גם אם יש לי אותה, אז אני יכול ללחוץ עליה פעמיים ואני אשיג אותה אבל בנות הזו באמצע. על המומינה נו מה שם
פופוזם. אני גרוע עם הדמות הזאת. יא פופוזם שם, פופוזם שם. בעלמו בעינם. פופוזם שם, פופוזם שם. איך הורגים עם הדמות הזאת לעזאזל? טוב, סתם בזבזתי כרטיס. כל הכבוד לכל מי שצופה בסרטון. תתמוך בי בבקשה. תתמוך! מעצבנים! קדימה. לראות. איזה מעצבנת את. תקשיבי, את חצופה. איזה גרועים הם. יאללה, תיקחו לה את היהלומים, יופי. 8 יהלומים, יאללה, 8. אני הורג אותה, הרגתי. אוף, מפה. רוץ, אדגר! רוץ, אני מגינה לך. רוץ, מה אתה עושה ליד השול? רוץ! אדגר, רוץ! 2, 1, 0. ניצחנו. עכשיו אני פותח תיבה, איזה כיף. סרטון תיבה. אם יצא לי את הדמות, לא, זה בלתי אפשרי, אני חושב. כן, זה בלתי אפשרי. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. למה? סתם בזבזתי את הזמן שלי על זה. חוצפנים. משחק חוצפן. טוב, ביי, זה היה הסרטון של היום. שומעים דלת.